אני מתנצלת. כל ההקדמה שלי, כל החזון שלי, כל הזה, לא הקלטתי אותו. לא נורא. אז בואי תקליטי. תקליטי עכשיו, מעכשיו. רק אגיד, אני רק מתנצלת בפני כל מי שיקבל את ההקלטה הזאת, שאני פספסתי את החמש דקות הראשונות, אני רק אגיד שהייתי בסדנה של ניר, ושם היה לי פיצוץ במוח כשהבנתי שהמטרה שלי בחיים זה להפוך את הילדים של היום למנהיגים הערכיים של המחר, ובאותו רגע החלטתי להביא את ניר לראיון. זה ככה תמצית של החמש דקות האחרונות, ואז הצגתי את ניר, שהוא מנחה בכיר למיינדפולנס, וניר, תציג את עצמך מההתחלה, אני מתנצלת. מההתחלה, אוקיי. אז שוב נעים להכיר, אני ניר, מנחה סדנאות מיינדפולנס ומדיטציה. התחלתי לספר שאני חייתי, אולי בשמובן חיים כפולים אפשר לקרוא לזה, כשמצד אחד הייתי ילד חנון, ויש לי תואר שני במדעי המחשב, ועבדתי בהייטק, אבל מגיל צעיר, מגיל 13, התחלתי להתאמן באומניות לחימה, ושם נחשפתי למדיטציה, המורה שלי היה מתחיל ומסיים כל מפגש בכמה דקות של מדיטציה, והתחברתי לזה, ובהמשך החיים עשיתי כל מיני סדנאות של מודעות ותהליכים, וראיתי כמה שזה משמעותי לי, וגם גיליתי שאני יכול לגעת באנשים, ושזה מאוד מאוד ממלא אותי. והדרך העיקרית היום שאני עוזר לאנשים, זה דרך מיינדפולנס, דרך כמו הנחיה של מיינדפולנס, אבל אחת השיטות המאוד מעניינות שלמדתי לפני כמה שנים, והיא מאוד גם משתלבת עם שיטת המיינדפולנס, היא שיטה שנקראת בקצרה אמביט, או השם הארוך זה אינטגרציה של המוחות המרובים שלנו. והשיטה הזאת, מה שאני מאוד אוהב בה, זה שהיא מתבססת מאוד על מדע, זאת אומרת, על תגליות חדשות במדע, ואיך לקחת את התגליות האלה ולהשתמש בהן גם לצורך ההתפתחות שלנו וההבנה שלנו את עצמנו, ההיכרות עם עצמנו, וגם אפילו לצורך יצירה של דברים חדשים והפחתה כמובן של סבל. ובאמת, זו שיטה שמאוד הלהיבה אותי, כי הרגשתי שהיא מחברת בין הרבה דברים שלמדתי והרבה הבנה של למידה של מודעות, לבין עולם המדע, שאני כן גדלתי בתוכו ואוהב אותו, והיום המדע מדברים הרבה על מדע טרנספורמטיבי, ואני תכף אציג לכם את המדע הטרנספורמטיבי שהשיטה הזאת מתבססת עליו, ובאנגלית יש את המונח blow your mind, דברים כאלה שמעיפים לך את המוח, שכאילו, שנשארים עם פה פעור, ואני חושב שחלק מהדברים שאני אציג פה, מי שעוד לא שמע אותם, עוד לא ראה אותם, יש סיכוי שהוא ישאר עם פה פעור, כי זה באמת דברים מפתיעים ומיוחדים. אבל אני כן מציע שעוד לפני שאני אצלול לתוך הכנתי, בגלל שזה כן תוך חומר, שהוא קצת יותר תיאורטי, ההתחלה שלו לפחות, להכיר את העיקרון הזה של הרמחות המרובים, אני כן מציע שנתחיל בכמה דקות של מדיטציה, ממש משהו קצר מאוד, מדיטציה קצרה שנקראת מרחב נשימה, והיא מדיטציה שהיא נהדרת, וכדאי לעשות אותה אפילו כמה פעמים ביום, כי היא מאוד מאוד קצרה. אז אני מזמין אותנו לשבת ישר. ויש למדיטציה הזאת שלושה חלקים. בחלק הראשון אנחנו שואלים מה שלומי, ושמים לב למחשבות, לתחושות בגוף, לרגשות. בחלק השני מתרכזים בנשימה, ובחלק השלישי מרחיבים מחדש את תשומת הלב. אז לשבת ישר, שתי כפות רגליים על הרצפה. אפשר לשאול, מה שלומי עכשיו? איך אני עכשיו? ולהיות פתוחים וסקרנים אל מה שמגיע. נשים לב למחשבות. מה מעסיק אותי במחשבות? האם יש הרבה מחשבות?
נשים לב לגוף שלי. איך הגוף שלי עכשיו? האם הוא מכוות? האם הוא רפוי? האם יש אזור שמבקש במיוחד תשומת לב? מה אני מרגיש עכשיו? איזה רגשות נוכחים? אנחנו מפנים תשומת לב אל הנשימה, לנשימה עמוקה, שאיפה עמוקה, ונשיפה עמוקה. שאיפה עמוקה, ונשיפה עמוקה. שאיפה עמוקה, ונשיפה עמוקה. מלווים את הנשימה עם תשומת הלב. נשימה עמוקה ואיטית. ועכשיו מרחיבים מחדש את תשומת הלב אל הגוף. חשים את הגוף שלי. איך הגוף שלי עכשיו? מקשיבים לצלילים. מודעים, מאזינים לצלילים המגוונים שיש, או אולי לשקט. ולעוד רגע נותנים למודעות להיות פתוחה ורחבה. מתבוננת בכל מה שעולה, מבלי להתנגד, מבלי להחזיק, גם מבלי להזין את זה בעוד מחשבות. רק להתבונן. לאט לאט להזיז את האצבעות, לפתוח את העיניים, להתמתח. וואו, מדהים כמה... כמה קצר וכמה איכותי, זה ככה כמוסת אנרגיה. אז
טוב, אחרי שפתחנו ככה את, את הלב, אז בואו נצלול לתוך, לתוך המוח. כן, אז בואו נצלול קצת לתוך ההבנה והסיפור הזה של שלושת המוחות, של הריבוי מוחות שלנו, שהוא סיפור... כן, אז מה זה בכלל? מה זה שלושת המוחות שלנו? איפה הם בכלל יושבים? אוקיי. אז קודם כל, אם אני אשאל אתכם איפה המוח שלכם, לאן תצביעו? תסבירו רגע, יש לנו פה, נכון? אני שואל איפה המוח? המוח פה, נכון? זה מה שלימדו אותנו, זה מה שאנחנו יודעים. מסתבר שזה לא לגמרי מדויק. אוקיי, זאת אומרת, נכון שיש לנו פה מוח, את המוח הכי משמעותי, הכי גדול, עם מוח של מיליארדי תאי עצב, הוא לא ספק מאוד מאוד משפיע עלינו, אבל מסתבר שיש לנו עוד כמה מוחות. לפחות עוד שני מוחות שממש נהוג להגדיר אותם ככה בקרב הקהילה המדעית. אבל בואו נבין רגע לפני שאני אומר, ואני אגיד שיש המוחות הנוספים שיש לנו, אז אחד זה המוח של הבטן, שאני אדבר עליו פחות, כי אני חושב שהוא דווקא יותר מוכר, אני חושב שהרבה אנשים כבר שמעו את המונח הזה, המוח של הבטן, ולהבין שבבטן יש לנו מערכת עצבים ענפה של 500 מיליארד עצב, סדר גודל, שהיא גם משמעותית מאוד יחד עם הביום, כן, יחד עם החיידקים שיש לנו בבטן, הם משפיעים בצורה מאוד משמעותית על איך שאנחנו מרגישים, על ההוויה שלנו, על מי שאנחנו, אחרי זה נדבר עליו קצת, והמוח, אני חושב שהוא הרבה הרבה פחות מוכר, ועליו אני רוצה לדבר, להרחיב קצת יותר, כי הוא גם מאוד מתחבר לדבר הזה, למה שביקשתי ממני לדבר, זה החיבור לרצון האמיתי, לחזון. אני מניח שהתשובה שהגיעה אלייך, שהחזון שלך זה לעזור לאנשים צעירים להפוך למנהיגים, כן, לילדים של היום, להיות המנהיגים של מחר. המנהיגים הערכיים. המנהיגים הערכיים, כן, של מחר. כן. אז אני מתאר לעצמי שהגיע מתוך הלב. אבל למה אני מתכוון למה אנחנו מתכוונים שאנחנו אומרים מוח? אז קודם כל, מוח זה כמובן רשת מורכבת של תאי עצב של נוירונים ושל נוירוטרנסמיטרים. כן? זאת אומרת, צריכה להיות רשת שהיא מורכבת. צריכה להיות יכולת ליצור חיבורים חדשים בין תאי העצב. ושהחיבורים החדשים האלה בין תאי עצב, המשמעות שלהם תהיה שהמוח הזה, יש לו עיבוד מידע. זאת אומרת, הוא משתנה. אנחנו יודעים שהיום מדברים המון על המוח הפלסטי, על היכולת של המוח, אפילו בגילאים מאוד מבוגרים, להשתנות, ויחד את השינוי של המוח, יש לנו כמובן שינוי של כל החוויה, על היכולת של מוח ללמוד מיומנויות חדשות, ללמוד יכולות חדשות, וכמובן זיכרון, שיש זיכרון בתוך המוח. ואנחנו רוצים שיוכל באיזשהו מובן לפעול באופן עצמאי, אחרת נגדיר אותו כמוח עצמאי, כן? וגם, אנחנו רוצים לראות שיש למוח הזה השפעה על התפקוד וההתנהגות שלנו, כי אחרת זה לא כל כך מעניין. זאת אומרת, אם יש רשת עצבים, אבל היא לא משפיעה עליי בשום דבר, אז זה פחות מעניין. אבל אם יש רשת עצבים, שהיא משנה, שהיא לומדת, שהיא יכולה לפעול באופן עצמאי, ושהיא משפיעה על התפקוד וההתנהגות שלנו, אז זה מאוד מעניין. כן, וכדאי שנכיר את זה. והתגלית המפתיעה היא שבלב יש לנו רשת עצבים בדיוק כזאת. הגילוי של רשתות העצבים בלב, דרך אגב, הוא ממש לא חדש. אם אני לא טועה כבר בתחילת המאה ה-20, אולי אפילו סוף המאה ה-19, וכל מיני... כבר היו פיזיולוגים שחקרו את הלב, וגילו שם רשתות ענפות של עצבים, ובעצם... הם הראשונים שציירו את רשתות העצבים של המוח שבלב, אבל מי הראשון שכנראה קרא לזה ממש מוח, הוא דוקטור ארמור, שהוא נוירוקרדיולוג, מתעסק ברשת העצבים של הלב, והוא קרא לזה מוח בשנת 1991, והוא אומר שבמוח יש רשת של בין 30,000 ל-120,000 תאי עצב, הוא יכול אפילו לגדל נוירונים חדשים וליצור קשרים חדשים ביניהם. דרך אגב, יש סיפור מעניין על ה-30 עד 120 אלף תאי עצב,
כי אומרים שאנשים שיש להם 120 אלף תאי עצב, כן, עשו באיזשהו שלב ניתוח של אחר המוות, ובדקו מי, וספרו ממש כמה נוירונים יש לאנשים, והלכו ולבדוק איזה מין אנשים, מה אומרים עליהם. אז אלה שלהם המון תאי עצב, אנשים שאמרו להם שהם רחבי לב, שהם נדיבים, שהיו להם המון חברים, שהיו אנשים משמעותיים, ערכיים, ואנשים, 30 אלף תאי עצב, אנשים שאומרו להם שהם סגורים, שהם קשים, שהם דיכוניים, קמצנים, כן? זאת אומרת... וואו, מדהים. זאת אומרת, אם את, מה שאת רוצה זה שכדי שהם יהיו המנהיגים הערכים, אנחנו רוצים שהמוח של הלב שלהם... שיהיה להם לב רחב. שיהיה להם לב רחב. בדיוק, שיהיה להם לב רחב עם הרבה נוירונים. שאני לא יודעת אם אתה זוכר, אבל בסדנה... אני, וואי, זה אפילו רשום לי, שאני, מה שאני מאחלת לעצמי לשנה, אני אקריא את זה, רגע. כתבתי פה שתפתחי את הלב שלך ובעזרתו תגיעי למיליוני לבבות ברחבי העולם. זה כתוב לי פה במה שאני מאחלת לעצמי. מדהים. בדיוק. וגם כמובן אנחנו רוצים שהם יהיו קשובים למוח הזה. כן, אז תכף נדבר, בהמשך נדבר גם על להקשיב לו. ו... הלב מפריש ומייצר נוירוטרנסמיטרים שאחרי זה משפיעים על כל הגוף. דופמין שמופרש בתגובה להנאה, כן? והוא סוג של הורמון של נוירוטרנסמיטר של תגמול חיובי. נורפרפרין שקשור מאוד לריכוז ולחץ ועוררות מאוד גבוהה. והורמון הדגל של, שבעיניי, הורמון דגל של אהבה, שהוא אוקסיטוצין, כן? אוקסיטוצין הוא הורמון שמופרש בזמן יחסי מין, ובייחוד מופרש בצורה גדולה בזמן התאהבות, וכמובן, כמובן שמופרש בצורה עצומה בלידה ואחרי הלידה, והוא חלק משמעותי מהקשר בין האם לתינוק, הוא הודות לאוקסיטוצין, והוא נחשב הורמון אהבה, עד כדי כך שלכל מיני מצבים היום נותנים תרסיס אוקסיטוצין, ואפשר לקנות תרסיסי אוקסיטוצין, אבל אפשר גם למשל להתחבק. זה כמו שהן מכשפות, זה כאילו, זה תמצית של התאהבות כזאת. כן, כן. כן, כן. גם למטרות כאלה אני מניח שהם משתמשים בו. זאת אומרת, יש שימוש פחות, אני אגיד, איך לומר, אתי. אבל גם לעזור לפעמים לאנשים שהם דיכוניים, וגם אפשר להגיע אליו דרך, למשל, אם אנחנו מתחבקים יש 20 שניות, אנחנו מגבירים את ההפרשה של אוקסיטוצין, למשל. בעייתי עכשיו בתקופת הקורונה. נכון, נכון. אולי זה חלק מהדיכאון של אנשים, זה בגלל שהם לא מתחבקים עכשיו. אני חושב שזה... הריחוק החברתי הוא אחד הדברים שהוא מקשה עלינו, זה בית מקשה. אנחנו נדבר אחרי זה על התפקידים של המוח של הלב, אז אחד מהם זה באמת קשרים חברתיים, ובכלל קשרים עם אנשים אחרים ויחסים. ואין ספק שהלב, שזה סוגר את הלב. שזה אפילו עלה בשיחה שעשיתי ממש לפני שעה, או שעה וחצי, מישהי במועדון המיינדפולנס, אנחנו עושים מפגשים של מענה לשאלות, למי שדיברה על זה שהתקופה הזאת סוגרת לה את הלב, גם במתח, אבל גם הלב נסגר. ודיברנו על ועזרנו לה לפתוח מחדש את הלב, ולהתחבר לתקווה. אז בוודאי, התקופה הזאת היא עכשיו מאוד מאתגרת להרבה אנשים, גם בהיבט הזה. אולי אפילו במיוחד בהיבט הזה. אבל אני אגיד שגם יש עוד דרכים להתחבר ללב, כן? וגם הנשימה, ואפילו המרחב נשימה הקצר שעשינו, באמת מחבר ללב, ותכף ניגע בעוד דרכים. הלב קשור מאוד לרגשות. ולמשל, וזה אני מניח דברים שפחות יפתיעו, שיש קורלציה בין דיכאון למחלות לב, שמצד רגשות שליליים, מושנאה וכעס הם גורם סיכון למחלות לב, ורגשות חיוביים מפחיתים סיכון למחלות לב. אז זו עוד דוגמה לזה שיש קשר בין מה שאנחנו מרגישים אחרי זה ללב שלנו, וממש למחלות לב, כן? הלב קשור לקבלת החלטות, ועשו פעם איזשהו ניסוי של קבלת החלטות, משחק שדרש אינטואיציה כדי למצוא אסטרטגיה לניצחון, ומה שהם ראו זה שני דברים,
א', שהיו אצל אנשים שינויים מדהימים בקצב הלב ובהזעה, והם בעצם לימדו על למידה מהירה, לפעמים הלב הגיב באסטרטגיה הנכונה עוד לפני שהבן אדם ידע מה היא, והבין אותה בראש שלו, וידע לתמלל אותה במילים, אוקיי? ואנשים שהיו יותר מודעים לקצב הלב שלהם, כן? ואחד הדברים שמתאפשרים דרך מיינדפולנס, זה יותר מודעות לגוף, בפרט יותר מודעות לקצב הלב, אז יש להם אינטואיציה וקבלת החלטות טובה יותר, אוקיי? שזה גם מדהים, אני חושב. ועוד נתון שהוא מדהים, ומי שאולי התנסה בביו-פידבק, אז ראה את זה ממש מול העיניים, ואחד הדברים שהשיטה הזאת שלך אותי אחרי זה ללמוד, זה גם ללמוד ביו-פידבק, כי זה כל כך סקרן אותי, ורציתי לחוות את זה ישירות, אז גם למדתי אימון ביו-פידבק, ומסתבר שכשמסתכלים על השינוי בקצב הלב, כן? הקצב הלב שלנו הוא לא קבוע. כשאנחנו לוקחים שאיפה לב פועם טיפה ליותר מהר, כן? אתם יכולים לראות, הוא יכול לעלות, נגיד, מ-60 ל-80, 90 פעימות בדקה, כן? הוא טיפה לפועם יותר מהר, וכשהלב פועם יותר, כשאנחנו נושפים, באופן טבעי הלב פועם טיפה ליותר לאט. אוקיי, יכול, שוב, לרועד מ-80, 90 לאזור ה-60. אבל כשאנשים מרגישים מתח, כעס, אז תראו איך נראה קצב השינוי בקצב הלב. אתם רואים שהוא עולה ויורד, אבל בצורה שהיא לא נעימה לעין, כן? רואים שבן אדם פה עצבני במתח. ולעומת זאת, כשבן אדם מרגיש הודיה, רגש חיובי, או, ואפשר להגיע לזה גם דרך הרגש וגם דרך הנשימה. והם מזינים אחד השני, כמו שמונה כזה, כן? שהנשימה מחברת אותנו לרגשות החיוביים דרך אותה שינוי בקצב הלב, והרגשות החיוביים גם הם מייצרים את הנשימה העמוקה ואת, הרגש, ואת השינוי הזה בקצב הלב. אז הלב, תראו איזה יופי, הוא נראה כמו גל, עולה ויורד. כן, שעשינו קודם את המרחב נשימה, ולקחנו כמה נשימות איטיות ועמוקות, מה שזה עושה בעצם ללב שלנו, זה מביא אותו להתנהגות כזאת, שהוא משתנה בקצב שעולה ויורד, וכשהלב משתנה בהשתנות כזאת, אז הזרימה, יש לזה המון השפעות מטיבות על הבריאות שלנו, זה מצב שנקרא תאימות, coherence, זה מצב שבו רמת האנרגיה שלנו עולה, זה מצב שבו הראש יכול יותר טוב לתקשר עם הלב שלנו, יותר מסוגל להקשיב ללב שלנו. זה מצב שקשור לבריאות והרגשה טובה בהמון המון המון רבדים שנחקרו. תהליכי ביו-פידבק... יש לי שתי שאלות בהקשר הזה. קודם כל, ברמה הפרקטית, פשוט כאילו אני מרגישה עכשיו מתח וכעס לזה, פשוט לעצור ולנשום שאיפות נשימות עמוקות. אז ההזמנה שלי היא קודם כל רגע לתת מקום למתח וללחץ, בגלל זה המרחב נשימה הוא לא ישר נשימה, אלא הוא מתחיל רגע בו, נשים לב, מה יש עכשיו להיות עם זה, לתת לזה מקום, אנחנו לא באים להילחם בדברים אלא מקבלה, אבל אחרי שרגע הייתי עם זה, אז כן, נתחיל, אפשר לשים יד על הלב, וזה אפילו מעצים את זה, ולנשום נשימות עמוקות, ולהתרכז בנשימות, והרבה פעמים זה מביא להרגשה הרבה יותר טובה. מעולה. והשאלה השנייה שלי בהקשר הזה, זה בקצרה תסביר רק מה זה ביו-פידבק. אוקיי, אז נכון, תודה. ביו-פידבק זה שיטה שבה אנחנו מתחברים עם סנסורים, בעצם סנסור אחד שמודד את הקצב הלב, את השינוי בקצב הלב, וסנסור שני בדרך כלל שמודד הזעה, אבל זה סביב הסנסור, ובעצם אנחנו מקבלים משוב מיידי מהגוף שלנו על מה שאנחנו חווים. מה שיפה בשיטה הזאת, שהיא מאפשרת לנו באמת...
לראות מול העיניים את הפיזיולוגיה שלנו, את התגובה הפיזיולוגית, שבעיקר של עוררות ורגיעה, בעיקר של המערכת הסימפתטית, שהיא מערכת העוררות והמתח, ושל המערכת הפרסימפתטית, שהיא מערכת הרגיעה. ודרך זה, קודם כל, להיות יותר מודעים, וגם ללמוד להשפיע עליהם. כן? כי אני ממש רואה, כשאני נושם נשימות עמוקות, אני רואה מול העיניים שלי איך זה משפיע על קצב הלב שלי. אני מדי פעם גם עושה תהליכים עם ביו-פידבק, עכשיו כמובן פחות, כי יותר קשה במצב הזה. אבל גם אני אגיד שבעצם הרבה ממה שאנחנו עושים במיינדפולנס הוא מאוד דומה, בסוף בביו-פידבק משתמשים הרבה פעמים באותן טכניקות שאני מלמד במיינדפולנס, כי זה הטכניקות, זה הכלים. ביו-פידבק, יש אנשים שמאוד מאוד עוזר להם לראות את זה מול העיניים. זה הופך את זה למוחשי, רואים תוצאה מיידית, אז זה כן מגייס. אפשר לגעת, לחוש את זה, לגעת את זה, זה כאילו, זה משהו שזה לא, זה לא בתיאוריה, רואים את זה. בדיוק, בדיוק. מעולה. בדיוק, אז יש משהו נחמד בזה שרואים את זה מול העיניים. ולפעמים גם אפשר לקלוט ניואנסים קטנים שאחרת מתפספסים, אני אגיד גם את זה. אז זה ככה דבר אחד שאני חושב שכדאי להכיר אותו, ובעצם מה שאנחנו במובן הזה רוצים, זה כמה שיותר להיות במצב הזה של קוהרנס. ומה שיעזור לנו להיכנס לקוהרנס, זה שוב, מצד אחד החיבור לרגשות חיובים, מצד שני הנשימה, ולתרגל את זה. לתרגל את זה כמה פעמים ביום. ככל שנתרגל את זה יותר, ככה גם יותר בקלות ניכנס למצב של קוהרנס. אוקיי? מעולה. והדבר הבא שאני רוצה לספר לכם, זה באמת משהו שאותי השאיר עם לסת פעורה. כן, זה הדבר שאמרתי, והוא בעצם, כי אמרנו, אוקיי, אז אנחנו מבינים, ביו-פידבק וכו', אבל הלב כמוח עצמאי, כמשפיע על האישיות שלנו, כאילו עדיין זה לא ממש משכנע, אני חושב, אבל אתם יכולים לראות פה, ממש מצאתי ומצאתי את המחקר המקורי שעשו, שנקרא באנגלית Changes in Heart Transplant Recipients that Parallel the Personalities of the Donors. שינויים באישיות של אנשים שמקבילים בעצם, שהם בעקבות ומקבילים להשתלת לב. ובעולם כבר הרבה שנים עושים לאנשים שחולי לב השתלות לב. וכמה קרדיולוגים שעשו השתלות לב, קלטו שמשהו קורה אצל האנשים שמשתילים להם את הלב. והם פנו לפסיכולוג שיחקור יחד איתם את התופעה הזאת, והוא הלך וריאיין עשרות אנשים, והוא גילה שאצל אחוז ניכר, אחוז משמעותי מאנשים שעוברים השתלת לב, יש שינוי באישיות שמותאם בעצם לאישיות של מי שתרם להם את הלב. אוקיי, והוא דרך אגב קורה בערך אחרי כמה שבועות, בערך בזמן שבו גם מבחינה פיזיולוגית הם יודעים שהמוח של הלב, רשת העצבים של הלב שנתרם, התחבר לרשת העצבים של רשת העצבים שהלב של כן של הלב שהושתל, התחבר לרשת העצבים של האדם שקיבל את הלב הזה. ואז בערך מתחילים לקרות שינויים, מתחילות לקרות כל מיני תופעות. אז הנה כמה, מי שרוצה שלך לחפש את המאמר הזה, מאמר מרתק, ושוב, מאמר שמופיע במקום מאוד רציני, אתם רואים כמה פרופסורים שכתובים עליו, זה לא איזה ממבו ג'מבו רוחני, כן? זה אנשים שבעצמם, אני חושב, שלא האמינו מה הם גילו. זה אנשים שלא סיפרו לראות את הדבר הזה, והופתעו בעצמם בצורה מדהימה ממה שהם גילו. אז סיפור אחד שמסופר שם, זה הסיפור על סילביה, שאפילו כתבה על זה אחרי זה ספר, Change of Heart, ואישה היה אזור ה-50, והיא מספרת שקצת אחרי שהושתה לה לב, התחילו לה כל מיני חלומות. כל מיני חלומות מוזרים, ובחלומות היא ראתה גבר צעיר, ובאיזשהו שלב היה חלום אחד נורא נורא חזק, שבו היא ראתה את הגבר אחר, היא ראתה אפילו שתי אותיות,
ובאיזשהו שלב היא הסתחררה איתו, והתנשקה איתו, ואז היא הרגישה שהם מתחברים, ואז החלום נפסק, והיא גם חוותה אחרי זה כל מיני שינויים. פתאום התחילה נורא לאהוב מטוגנים, ונורא לאהוב אופנועים. עכשיו, מה מסתבר? שהראשי תיבות שהיא ראתה בחלום, אחרי שהיא הלכה לחפש, זה הראשי תיבות של תורם הלב שלה, שהוא צעיר בן 18 חובב אופנועים, וחובב אוכל כזה, וזה השפיע על הטעם שלה, השפיע על מה שהיא, על... פתאום יש לה חשק לאופנועים, תשוקה לאופנועים, זאת אומרת, הלב, פסיכי, כאילו, לא. זה פסיכי. עכשיו, הסיפור הבא, אני חושב שהוא אפילו עוד יותר פסיכי. גבר בן 47, שלפי התיאורים של אשתו ושל אנשים, הוא היה קצת כזה ארצ'י בנקר, מי שזוכר את ארצ'י בנקר, כזה אמריקאי בורגני שעובד במפעל, יש כל מיני אוהב לבן, עם דעות דומות, בדיוק עובד עם אנשים שחורים, אבל לא מתחבר אליהם בשום פנים ואופן, עם כאלה דעות דומות, סגור מאוד. ואז הוא מקבל לב חדש. וקורים שני דברים מפתיעים. וקורים כל מיני דברים, אבל שני דברים ממש מובחנים. אחד, הוא פתאום מתחיל להתיידד עם האנשים השחורים של המפעל שלו, ומזמין אותם הביתה, שזה היה מאוד מפתיע. והדבר השני, הוא מתחיל לאהוב מוזיקה קלאסית. הוא אוהב, ומה שהוא אומר, היא מרגיעה את ליבי. זה מה שהוא אמר להם ברעיון. וואו. עכשיו, לא, כשמישהו מושתה לב, הוא לא יודע אם הוא מקבל את הלב, מסתירים את זה ממנו. אבל מסתבר שתורם הלב שלו זה נער שחור, וזה מסביר באיזשהו מובן למה הוא התחיל את ילדים שחורים. אבל תגידו, טוב, אולי איכשהו הוא שמע שזה נער שחור, וזה גרם לו לחשוב אחרת על כל הדעות הקדומות שלו. אבל מסתבר שהנער השחור הזה, בניגוד לכל הסטריאוטיפים, ניגן בכינור. והוא נהרג בתאונת דרכים, כשהוא החזיק את הכינור שלו, הוא היה בדרך להופעה, והוא אהב מוזיקה קלאסית, וזה לא משהו שהוא היה יכול לנחש, אבל הבן אדם בגיל 47 פתאום התחיל לאהוב מוזיקה קלאסית. זה מטורף. זה ממש מטורף. עוד סיפור על פרופסור בן 56, ששוב, יש לו כל מיני חלומות, והוא רואה פתאום פרץ אור ואחריו כאב בפנים, ומסתבר שתורם הלב שלו זה שוטר שהוא נורא בפנים. בדיוק לפני את אמרת לי שגם שמעת על סיפור כזה? כן, כן, אני ראיתי, איזה סרטון על מישהי שגם עברה השתלת לב, והתחילה לראות מישהו שבא ורוצה להרוג אותה. בחלום, בחלומות התחילה לחלום על מישהו שבא ורוצה להרוג אותה, וממש היא ראתה את הפנים שלו מאוד מאוד בבירור, והסתבר שהלב שהושתה לה זה של מישהי שנרצחה. ובזכות החלומות שלה, תפסו את הרוצח, כי היא ידעה לתת את התיאור של הרוצח. זה, כאילו, אני ראיתי את ה... זה איפשהו ביוטיוב ראיתי את זה, זה בטד איפשהו, אחד הטדים, ראיתי את זה, זה כאילו, זה פשוט לא להאמין. לא להאמין לדבר הזה. אז באמת אני חושב שהסיפורים האלה, אם דיברנו קודם כל על זה שזה מוח עצמאי, כן? זאת אומרת, אם משתילים את הלב למישהו אחר, אז יש פה איזשהו משהו שהמוח הזה הוא עצמאי, שהוא לומד, שיש לו זיכרונות, כן? הוא כמובן לא מילולי, הוא שונה מהמוח של הראש, כן? אבל הוא משנה אותנו, הוא חלק כל כך גדול ממי שאנחנו, כן? ובכל מסורת רוחנית שלא תסתכלו עליה, מדברים המון על הלב, ועל חוכמת הלב, ועל זה שהלב הוא מה שמכוון אותנו, כן, ללכת אחרי הלב. תחשבו כמה הרבה זה נמצא בשפה שלנו, כן? השיטה הזאת מדברת על זה שחלק מעדויות הם גם דרך השפה שלנו, ובשפה שלנו מלאה בביטויים שמלאים לב. להקשיב ללב, זה גם הנושא של בעצם של הרעיון שלנו, של איך אנחנו בעצם מקשיבים ללב. איך אנחנו מתחברים אליו ומבינים ממנו מה אנחנו באמת רוצים? אז קודם כל, הבאתי את זה, כי אני חושב שזה... המדע הזה, כן, אני קורא לו מדע טרנספורמטיבי, כי אני חושב שהוא מביא אותנו לתובנה מאוד חשובה בפני עצמה,
שרגע, יש לנו לב, ללב הזה יש משמעות, הוא משמעותי מאוד לאיכות החיים שלנו. ולהקשיב ללב זה לא רק איזה כותרת כזאת, אלא להקשיב ללב זה באמת להקשיב למוח של הלב. וכשאני מקשיב למוח של הלב, אני משפיע על ההרגשה שלי ועל איכות החיים שלי בהמון המון רבדים, ויש הרבה דרכים והרבה כלים לעשות את זה, אבל קודם כל להבין שזה חשוב, ובשיטה הזאת של אינטגרציה של שלושת המוחות, בעצם מדברים על, כמו שאמרתי, מדברים על כל מיני מוחות, אבל המוחות העיקריים זה הלב, הראש והבטן. אני אגיד ככה שגם הגוף כולו הוא באיזשהו מובן הוא מוח, למרות שזה עוד פחות מיינסטרים מדעי, אבל גם הגוף כולו באיזשהו מובן הוא מוח. אז אז קודם כל, אני דווקא רוצה להתחיל מהתפקידים של המוחות. אז המוח של הלב, התפקיד שלו, המהות שלו, קודם כל להרגיש, כן, רגשות, ראינו בשינוי קצב הלב, איך רגשות קשורים ללב, אוקיי? ולתת מקום לרגשות שלנו, ורגשות, הרבה פעמים אנחנו מרגישים אותם בלב, לא רק בלב, אבל הם משפיעים על הלב. זה גם בשפה שאנחנו מדברים ככה. וכמו שאמרתי, יחסים, הלב קשור ליחסים, כי יחסים זה מקום שיש בו הרבה רגשות, ושהרגשות משמעותיים ליחסים. ואמרת קודם, אני רוצה ליצור אותם כמנהיגים ערכיים, אז ערכים הם אחד התפקידים העיקריים של הלב שלנו. ובעצם, הלב, אם נסתכל על השאלה הזאת של להתחבר לרצון שלי, הלב קשור ללמה, למהות, ללאן אני הולך. למה ולמה? כן, הלב, התפקיד שלו לתת לי את הכיוון. הלב, התפקיד שלו לתת לי את הכיוון. הוא המצפן שלנו בעצם. הוא המצפן, בדיוק. ולכן חשוב שנקשיב ללב. הוא מדבר איתנו. הוא מדבר איתנו דרך רגשות, דרך עניין, דרך חלומות, דרך מוזיקה, דרך ריח. כן, לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש בלב קולטנים לריח וטעם. וואלה. זה, יש חוקר ישראלי, שמי לי שזה נועם סובל, שחוקר את הנושא של ריח, ראיתי את זה כבר בכמה מקומות, שבלב יש קולטנים שקולטים מהדם את הריחות וטעמים, דרך, והוא מושפע מהם. בגלל זה סילביה אהבה את המטוגנים. בדיוק, בדיוק. והלב מדבר הרבה פעמים בקול שקט ובמילים פשוטות. וחלק מהתפקיד של מדיטציה זה להשקיט את הראש ואת המחשבות והרועשות, כדי שנוכל להיות קשובים לקול הפשוט והשקט של הלב. עצב הווגוס, העצב שהוא, אם אני קורא לו עצב הגוף נפש, כי הוא מטייל בכל הגוף, ואת כל הגוף ומחבר אותנו, ובין השאר הוא מעביר אינפורמציה גם מכל הגוף אל הראש, אבל גם מהלב אל הראש, הוא מתחבר, הוא מגיע לראש לאזור שהוא קרוב לאזור רוקה, שזה אזור הדיבור. אז הוא לא מגיע לתוך אזור הדיבור, הוא מגיע קרוב לאזור הדיבור. וזה עוד עדות פיזיולוגית לזה שהלב כן מתקשר איתנו, ויכול ליצור איזשהו, להשרות עלינו גם מילים. כן, אבל הוא לא עכשיו ייתן, הלב לא יוצא בטיעונים מפולפלים. יהיה לו קול שקט ומילים פשוטות. והרבה פעמים הוא יבוא דרך חלומות, או דרך דימויים. ובגישה של אמביט, יש לי גם לכל אחד מהמוחות איזשהו ביטוי עילאי, והביטוי עילאי של הלב זה חמלה. הלב, כשהוא במיטבו, כשהוא פורח, כשהוא מוזן, הוא לב שהוא חומל. אם את זוכרת, בסדנה שאלתי אתכם, מה הלב החומל? מאחל לך לשנה החדשה. אוקיי? נכון. מה הלב החומל מאחל לי? מה עמוק עמוק בלב אני מרגיש? מה עמוק עמוק בלב אני באמת יודע שהוא חשוב לי, שהוא הרצון שלי? בעצם מה שאתה אומר פה, זה שכשאנחנו מאוזנים, כולנו, אם כולנו נהיה מאוזנים, אז כולנו נהיה בחמלה.
נכון, זה ה... בגדול, כן, אבל אני חושב שחמלה זה משהו שאנחנו גם צריכים לעבוד עליו ולטפח אותו. בטח בעידן שלנו. אוקיי. חמלה זה פירוש ערך שצריך לטפח אותו ולעבוד איתו, ולאזן אותו, וגם לשים לב שיש חמלה גם לעצמי וגם לאחרים. ודרך אגב, זה אחד מנושאי המחקר הפורחים היום, בפסיכולוגיה ובמדעי המוח, הנושא של חמלה וחמלה עצמית. במועדון המיינדפולנס אנחנו מקדישים הרבה לנושא של חמלה וחמלה עצמית, וכל מה שאני מלמד זה תמיד נמצא שם, כי אני חושב שזה, אני מניח, בטוח שגם במועדון שלך זה נמצא שם כל הזמן ברקע, כי אנחנו חברה עם נטייה לביקורת עצמית ולשיפוטיות עצמית, וגם לביקורת לאחרים ושיפוטיות, אז לטפח את הכל החומל, האוהב, אבל שגם אמיץ, כן, לפעול בדרך הנכונה, אני חושב שזה משהו שתמיד נמצא בתוכן, אני בטוח שגם בתהליכים שלך הוא נמצא. לגמרי, כאילו פחות קוראים לזה חמלה, יותר קוראים לזה נתינה, ראיית האחר, סובלנות. המילה חמלה היא פחות נוכחת, אבל היא לגמרי שם, זה לגמרי בערכים. רק שזה מסתתר מאחורי הרבה מאוד ערכים. אני אגיד שהפעמים חמלה זה המקום גם של אהבה, אבל גם של המוכנות לפעול. זה לראות, זה להיות מוכן לראות ולהכיר סבל, ולהיות גם מוכן לפעול ולרצות לפעול כדי להפחית את הסבל. אוקיי? זה מבחינתי המשמעות של חמלה. זה בדיוק המנהיגות הערכית של לפעול בשביל להפחית את הסבל. זה בדיוק המנהיגות הזאת שאני מכוונת אליה. בדיוק, בדיוק. מדהים. אז הלב התפקיד שלו הוא זה. לכוון אותנו בחמלה, לכוון אותנו לחמלה, וכמובן כל אחד עם הכוונה המדויקת שלו, עם המקום שלו, כן? אבל כי החמלה היא מונח מאוד רחב, ובסוף לכל אחד יש את הדיוק שלו, את הפעולה המדויקת שלו, וזה התפקיד של הלב. והראש, כן, בשיטה הזאת, זה לא שאנחנו מבקשים, הראש לא חשוב, הראש הוא מאוד חשוב. הראש קשור לתפיסה, הוא קשור לחשיבה, הוא קשור למתן משמעות. ואנחנו יכולים לתקשר עם הראש דרך הדיאלוג הפנימי, דרך הקולות, השיחות שאנחנו מנהלים בתוך הראש, דרך תמונות פנימיות, כן? הקול של הראש הוא בדרך כלל מאוד חזק, כן? אנחנו חיים בחברה, אני חושב שהראש הוא מאוד מאוד דומיננטי בה. לפעמים אנשים, הוא כל כך דומיננטי שהוא השתלט על הכל, אני חושב. ואני אגיד שבמסע האישי שלי, החיבור הזה של הלב והראש והגוף, הוא תמיד משמעותי. להיות מחובר בין הלב לראש, ולתת ללב את המקום להוביל ולכוון, אבל יחד עם הראש, כן? ולעשות את זה בחוכמה. והביטוי לאי של הראש זה יצירתיות. זה למצוא את הדרכים המגוונות והמפתיעות והטובות, המטיבות, כדי למלא את המשאלה של הלב, כדי להגשים את החזון הזה. כן? אז אם דיברת על החלק הראשון של חזון, זה חלק שבעיניי יותר של הלב, של לזהות את מה חשוב לי, אבל אחרי זה בא הראש שבא ואומר, אוקיי, אבל אז איך אני עושה את זה? איך אני לוקח ומתחיל להגשים את זה? לתכנן עכשיו, אוקיי, מה זה? בדיוק. בדיוק, לתכנן מה הצעדים, זה חלק של הראש. למצוא דרכים יצירתיות וחדשות לעשות את זה, זה הראש. והבטן, שהיא המוח דרך אגב הכי הכי קדום, היא הראשון שמתפתח בעובר, המוח הראשון שמתפתח בעובר, הוא גם הכי קדום אבולוציונית. התפקיד העיקרי שלה זה לאפשר תנועה, לאפשר פעולה, היא קשורה מאוד לביטחון, לשמירה עצמית, הרבה פעמים שאנחנו חווים פחדים זה בבטן, חרדות קשורים מאוד למוח של הבטן. גם מי אני ברמה הכי הכי עמוקה, הזהות שלי הרבה פעמים היא בבטן. אבל, אז מצד אחד אני רוצה להרגיע את הבטן ולאפשר לה לחוות ביטחון כדי שאני אוכל ולראות את הביטחון,
אבל ממנה מגיע הרעב, כן, אני מדברתי דרך רעב, דרך מוטיבציה, משיכה, פחד ואיום, אפילו בליעה, תחושת בטן, כן, אנחנו מכירים את המונח תחושת בטן, צוחקים מהבטן. היא גם יכולה לדבר דרך קול שקט במילים פשוטות, לפעמים דרך טעמים, לפעמים דרך חלומות. כל אלה דרכי תקשורת של הבטן שלנו איתנו. ולתת מקום לבטן להניע אותנו, כן? ולהוציא אחרי זה לפועל את התוכנית שהגשמנו. ולזה אנחנו צריכים אומץ. כן? ודווקא בגלל שהבטן, התפקיד שלה הוא קשורה מאוד לחוויות של ביטחון, והרפים חרדה קשורה למוח של הבטן, אבל גם האומץ שלנו נמצא שם. היכולת לפעול למרות שאני מפחד, והלכת קדימה למרות שאני מפחד. וכמו שאמרתי, התחלתי עם אומנות לחימה, באומנות לחימה מדברים על ההרה, על הבטן, ועל תנועה מהבטן, ושהבטן מתחילה את התנועה. בכל אומנות הלחימה מדברים על תנועה מהבטן, לתת לבטן להוביל, לתת לאגן להוביל, כן, כמקום שהוא המקום של התנועה. אז המקום של אומץ, של, של, של פעולה, של לקחת את זה לידי ביטוי בחיים. זה המקום של הבטן. אז אם ניקח את הנושא הזה של הרצונות שלנו והחזון, אז זה מתחיל מלהתחבר ללב, ואני אגיד שעוד כלי ממש טוב להתחבר ללב, זה לשים יד על הלב. גם לבטן, לשים יד על הבטן. אז להתחיל בלשים יד על הלב, ולנשום נשימות עמוקות ללב. ולהרגיש את הלב. אם אתם רוצים, רוצה שלא נעשה עכשיו איזה תהליך קצר כזה? זה לא היה בתכנות שלנו, אבל מבחינתי מוכן... יאללה, בואו נזרום עם זה. את רוצה אולי שנעשה את זה ואת תשתפי קצת בחוויות שעולות לך? מעולה. מעולה. אז בואו נשב שוב ישיבה ישרה, ואני מזמין את כולם, שבי תשתף אותנו קצת, אבל נזמין את כולם להשתתף ומה שתרגל יחד איתנו ולשים לב מה עולה לכם. אז ניקח נשימה עמוקה ונשים יד על הלב. ואפשר לעצום עיניים. ונשימות עמוקות לאזור הלב. להתחבר ללב שלנו, להרגיש, לחוש את פעימות הלב. נשימות עמוקות אל הלב. לחוש אולי עם היד. אולי להקשיב לפעימות הלב עם הנשימה. נשימה עמוקה ואיטית. אנחנו נותנים ללב שלנו להתרכך ולהיפתח. להתרחב. ושואלים את הלב, מה הלב החומל שלי מבקש עבורי? מה הרצון האמיתי בלב? איזה ערך שלי, הלב שלי מבקש להביא לידי ביטוי. ואנחנו נושמים עמוק ונותנים לתשובות להגיע כמילים או אולי בכלל כדימוי, כתמונה.
וגם אם לא מגיע, זה בסדר. אולי זה יגיע בהמשך, אולי זה יגיע בלילה בחלום, אולי בדרך אחרת. מה הלב החומל שלי מאחל לי? איזה ערך שחשוב לי, הלב שלי מבקש שיתן לו ביטוי. נשימות עמוקות. אפשר להניח את היד. רגע לפנות אל הראש שלנו. להתחבר לראש שחושב, שיודע ליצור משמעות. להבין, ושיש לו רעיונות נפלאים. ושואלים, נותנים לה, לקולות מהלב להתחבר לראש. למידע מהלב להתחבר לראש, למלא אותו. שואלים את הראש היצירתי, איך אני יכול למלא את משאלת הלב שלי? באילו דרכים? איך אני יכול להסתכל, לתת פרשנות לדברים בצורה שתמלא אחרי משאלת הלב שלי. שתהיה בתואם לערכי הלב שלי. איזה רעיונות יצירתיים יש ללב שלי כדי להגשים את הבקשות, את האיחולים של הלב. וניקח נשימה עמוקה. נפנה שוב אל הלב. נשום אל הלב. ניתן לו להכיל את הרעיונות של הראש. ניתן למה שהגיע מהלב, הראש לזרום אל הבטן. שים יד על הבטן.
נשום נשימות עמוקות אל הבטן. ונשאל את הבטן. מה תחושת הבטן שלי לגבי זה? למה הבטן זקוקה? אפשר להתחבר גם לתחושת הרעב שיש בבטן להגשים את החזון הזה, את משאלת הלב הזאת. את האיחולים של הלב. יש בבטן רעב עמוק שיכול להיות דחף מצוין כדי להגשים את האיחולים הללו. להגשים את משאלת הלב. ונתחבר גם לאומץ. נזכר אולי בפעם שהרגשנו אומץ. איזו פעולה אמיצה שעשינו. ונרגיש, נחוש את האומץ בבטן לנוע קדימה, לבצע, ליישם. אפשר ממש לראות עצמנו. עושים את זה. עושים צעדים, מתקדמים באומץ. גם אם יש מכשולים, אנחנו מוצאים דרכים יצירתיות להתגבר עליהם באומץ רב. כשאנחנו מחוברים לערכים שבלב, לחזון של הלב, למשאלת הלב. אפשר לשים עכשיו יד על הלב, יד על הבטן. לחוש את הבטן ואת הלב ואת הראש. להרגיש שאיכם מחוברים, מתואמים בהגשמה של משאלת הלב. שואים עוד רגע במצב הזה שבו יש חיבור, אינטגרציה, קשר בין הלב, הראש והבטן. הלב מכוון אותנו, הראש נותן רעיונות יצירתיים, מוצא פתרונות, דרכים, והבטן מניעה אותנו קדימה, ליישם, לפעול בעולם. אנחנו נושמים נשימות עמוקות אל כל הגוף. נושמים את הנשימה בבטן, בלב, איך גם הראש מתאם את הקצב שלו. נשימה ממש מייצרת קצב בראש. מגיעים למצב הרמוני ומתואם, שכל כולי הולך. הגשמה של החזון שלי. ולאט לאט מניחים את הידיים, מזיזים את האצבעות, פותחים עיניים. וואו, זה תמיד כזה חזק הדבר הזה. מדהים.
מה הדברים שעלו לי? זה רק, אני אגיד שזה רק חלק מהתהליך השלם של אינטגרציה של המוחות, אבל זה תהליך כל כך חזק, מביא למקומות כל כך עמוקים. כן. כן, אני רק יכולה להעיד שזה רק חלק, כאילו, בסדנה שהייתי ביום חמישי, זה היה רק חלק קטן מתוך כל הסדנה הזאת, ובאמת זה היה מדהים. אז גם עכשיו, זה עלה כי שאלת עוד שאלות, אז עלו עוד תשובות. זה מדהים, כאילו, התשובות, זה נורא נורא מרגש, התשובות האלה שעולות מבפנים. הנה יש אני כזו תחושה מוארת. כן. עצמתית. לגמרי. אולי מישהו, וואו, אולי מישהו מהקהל רוצה לשתף אותנו במשהו? אפשר בצ'אט, אולי אפשר גם אפשר לפתוח מיקרופון. רק, מי שרוצה שיכתוב לי בצ'אט, ואז אני אפתח לו את המיקרופון. אם אתה רוצה, אני אשתף. בינתיים, עד שמישהו פה יגיד, כי אני לא רואה את כולם, יש פה הרבה אנשים, אני לא רואה את כולם על המסך. אתה יכולה ללחוץ על המיוט אול, ואז ללחוץ על הוי הזה שבחדש, שכן יוכלו לפתוח מיקרופון. מישהו רוצה שישלח פה הודעה בצ'אט, ואז אני אפתח לו, נראה לי שזה עדיף. אוקיי. אבל אני יכולה רק לשתף מהדברים שלי עלו, קודם כל בקשר של הלב, מה הלב שלי רוצה, זה לפרוץ גבולות. זה ככה מה שעלה, לפרוץ גבולות, גם של עצמי, אבל גם פיזית, כאילו, בגלובליזציה, של להגיע לכמה שיותר אנשים, ואני יכולה להגיד לך שיש פה מישהי, בקהל שלנו, יש פה מישהי מארצות הברית, שהיא לקוחה שלי, אז כיף, כיף לראות אותה פה, וזה כבר כאילו הזרעים שאני זורעת בחול, זה כבר מתחיל להניב פרי. אז זה היה יעל. ושאלת איך אני... חנן, מעולה, תכף אני אפתח לך. אחלה. מה שעלה לי באיך להגשים את זה, איך לעשות את פריצת גבולות, זה לבקש. פשוט לשתף את החלום שלי, ולבקש מהאנשים, לשתף את החלום שלי, להפיץ את זה הלאה, לבקש מהקהל, שמבחינתי זה דורש הרבה אומץ, כאילו אני עומדת עכשיו פה מול ה-50 שיש לנו כאן בזום הזה, ואני אומרת להם, אנשים, תעזרו לי להפיץ את החלום שלי, כאילו, תעזרו לי לפרוץ גבולות, אוקיי? וזה החיבור לבטן, שמצד אחד הבטן אומרת, נו, יאללה, תעשי את זה כבר, ואז יש את הקיבוץ הזה של... אבל זה מלחיץ לעשות את זה. אז זה ככה מה שעלה לי, וזה היה כזה, וואו. וואו, וזה יפה שישר הגשמת את זה, שישר אתה לך הזדמנות להגשים. ישר יש לי את ההזדמנות, וזה מדהים בעיניי, העניין הזה. חנן, אני פותחת לך. אוקיי. אצלי בשלבים כאלה יש תמיד קושי לברר איפה זה הלב, איפה הראש, איפה הבטן. אני גם קצת נרדם תוך כדי, ואז אני מתעורר, ואני לא יודע איפה אני צריך לחזור חזרה, ולארגן את כל הדברים האלה. זה לא סתם שאני נרדם, זה איזשהו סוג של מודדות עם הקושי הזה, עם האי-הבנה הזאת של איפה כל דבר נמצא. כן, אחר כך זה מתבהר יותר, אבל ההבחנה או ההבחנה או ההבחון, איפה כל דבר נמצא ומתי זה עובד ומתי זה עובד ומתי זה, זה משימה שאני לוקח לעצמי לברר אותה, לתרגל אותה ולברר אותה בשבועות הבאים, או בחודשים או בשנה הזאת ש... זה נורא חשוב, אני מבין שזאת חסימה, אצלי בכל אופן, זאת חסימה מאוד גדולה. זהו בינתיים. כן, אני חושב שזו חסימה, אני מכיר אותה אפילו גם מעצמי, וזו חסימה אצל הרבה אנשים.
ואחד הכלים שיכול לעזור לך זה, זה באמת לשים את היד על הלב, ולנשום על הלב, וכשאנחנו שמים את היד, אנחנו יותר מתחברים ללב. זה עוזר לנו להתחבר ללב ולהרגשות בלב ולהקשיב ללב. וזה עבודה שיש לעשות אותה. זה לא, זה חלק, יש אנשים שזה נורא קל להם, ושביט ככה, ישר הכל עולה לה, וזה מקסים וכיף. אבל אני גם מסכים מאוד שיש הרבה אנשים ש... טוב נו ו... ולא מגיע כלום. אז זה בסדר. אז לאט לאט, וממשיכים לעבוד עם זה, ולהקשיב, ולכוון תשומת לב, ולשים לב לרגשות, ולתרגל, ודרך תרגול לאט לאט, כמו שאמרתי, גם המוח של הלב הוא משתנה, הוא יכול לגדל לפעמים נוירונים חדשים. זאת אומרת, אפשר לשנות אותו, ואפשר להשפיע עליו, ואפשר יותר להתחבר אליו, ותרגולים דרך המון המון סוגים של תרגולים. אני יכולה להעיד גם על עצמי שאני, עד שאתה לא עשית את ההבחנות האלה, אני לא ידעתי להגיד מה מהלב, מה מהראש, מה מהבטן, אבל בזכות הדבר הזה, פעם ראשונה בעצם שזה ככה בא לי, אבל זה לא שתמיד, כאילו, באופן כללי, מגיל מאוד מאוד קטן, תמיד ידעתי מה אני רוצה, ולאן אני מכוונת, זה כן. כאילו, תמיד ידעתי מה דרך האבנים הצהובות שלי, זה תמיד ידעתי. אבל לדעת להקשיב ולשאול את השאלות האלה, זה עכשיו. תודה. אני גם מצאתי שההבחנות האלה מאוד מאוד עוזרות. ולהרבה אנשים גם אני חושב שעוזר לקלוט שיש לזה בסיס פיזיולוגי, מדעי, שזה לא רק, כאילו, שזה לא רק מילים, שממש יש פה איזשהו בסיס, אז זה נותן לנו... הרבה מאיתנו שצריכים את האישרור המדעי, אז פתאום יש אותו. וגם יחד עם זאת הוא גם נותן סדר. יש משהו במודל הזה שעושה סדר בעיניי. ממש, ממש. אני ממש הרגשתי שזה מסדר לי דברים, כי אני מעולם לא חשבתי את עצמי כאדם רוחני, אבל גיליתי עם השנים שאני רוחנית ושאני מחוברת ושיש לי הרבה דברים... כאילו, כל מי שמכיר אותי לא מכיר אותי בתור אדם רוחני, מכיר אותי בפעם בתור מאוד מאוד ארצי ומאוד מעשי. חנן מכיר אותי הרבה שנים, אבל אני, כאילו, אני מגלה יותר ויותר שיש לי את הכוח, את היכולת הזאת להתחבר גם לרוח, ובעצם כל מה שאני מביאה, זה קודם כל מגיע מהרוח. כל הערכים שלי וזה, זה קודם כל מגיע מהרוח, ואני הופכת את זה למשהו מעשי, אבל זה קודם כל בא ככה מלמעלה, אז זה מקסים. אבל ניר, כאילו שאלה שעלתה מתוך המועדון שנת מצוות של אחת האימהות שנמצאת במועדון, ועכשיו צריכה לעשות את ה... לשבת בעצם לתכנן את השנה הזאת, ואמרתי להם, המשימה הייתה להתחבר לחזון, לרצונות שלהם, מה הם רוצים לעשות בשנה הזאת. בדיוק התהליך הזה שעשינו עכשיו, רק משהו ככה, אני לא ידעתי להכווין את זה ככה ללב, בגלל זה רציתי אותך פה בשביל שתעזור לי להכווין אותם. אז נגיד, האמא עושה את התהליך הזה, ויש שם גם את האבא בתהליך, ויש שם גם את הילד בתהליך, וכל אחד מהם יש לו את הרצונות שלו ואת החלומות שלו ואת החזון שלו לגבי איך השנה הזאת היא צריכה להיראות. ובסופו של דבר זאת שנה אחת שכולם צריכים להביא לידי ביטוי את הרצונות שלהם שם. אז איך הם עושים את החיבור הזה של כל הרצונות שלהם? אז אני אגיד כמה דברים. קודם כל, אני חושב שחשוב שכל אחד יברר עם עצמו. זה מתחיל בזה שכל אחד מברר עם עצמו, שיכתוב את זה אפילו. זה השלב הראשון. אני חושב שהשלב השני זה לייצר איזשהו מרחב שבו משתפים אחד השני. ואפילו הייתי לייצר איזשהו מרחב כזה כמו מעגל הקשבה, שבו מישהו רק מדבר ורק מקשיבים לו. ואני חושב שמיינדפולנס מאוד עוזר בזה, כי אנחנו מתאמנים ביכולת לא להגיב, לא להיות תגובתיים, אנחנו בדרך כלל מאוד מאוד תגובתיים. ודווקא סביב משהו כזה, חשוב שרק נקשיב, ונהיה כל כולנו
בנוכחות מלאה בהקשבה הזאת. ואפילו יכול לעזור תוך כדי שאנחנו מקשיבים כמה שאפשר להסתכל בעיניים, כמה שאפשר לנשום נשימות עמוקות. אפילו כלי שיכול לעזור בהקשר הזה בעבודה של נשימה, זה למשל שישבו יחד וינשמו יחד באותו קצב. ונשימה יחד באותו קצב, בעצם אם אמרנו שנשימה משפיעה על קצב הלב, היא בעצם מסנכרנת בין הלבבות שלנו. עכשיו, את מכירה את המצב הזה שאת מדברת עם מישהו ואת מרגישה מאוד מאוד מחוברת אליו? כן. אז מחקרים חדשניים, ממש מהשנים האחרונות, ראו שבמצבים האלה, וזה אפילו לא רק במצבים האלה, יש תופעה של תאימות בין שני אנשים. יש קוהרנס שהוא יותר מבן אדם אחד, אלא של כמה אנשים. יכולים להיכנס לתאימות. ובמצב הזה, הלב פועם פחות או יותר באותו קצב, או יש תאימות בקצב של פעימת הלב, ויש פעילות מוחית דומה, אוקיי? וזה מצב כזה שאנחנו ממש ממש יחד אחד עם השני. יש ניסוי שעשו פה, לא מזמן בישראל, בבין תחומי, נתנו לשני אנשים... שמו להם חריץ ובו איזה כפיס עץ, והם היו צריכים להזיז אותו. והראו שבאיזשהו שלב נהיה תואם בפעילות המוחית שלהם, ולמעשה, ובמקביל לזה שהם גם זזו ביחד בתואם, המוח שלהם הייתה בו פעילות דומה. זאת אומרת, באמת הם שניהם התכוונו ימינה, שמאלה, בצורה מתואמת, נוצר חיבור. כן? זה נשמע מיסטי, אבל אני מדבר איתכם על דברים שנבדקו במעבדה עם סריקות מוח, או בדיקות שבטח לא FMRI, אלא דווקא EEG, ובדיקות של קצב לב, אוקיי, ומראו שבכל מיני מצבים נוצר קשר. אז זה יותר פשוט ממה שזה נדמה, אוקיי? אבל למשל, לשבת ולנשום יחד תוך כדי כמה פעמים, נגיד שכל אחד לפני שעושה מקרית שלו, אז זה כבר מייצר תאימות ומייצר חיבור. ואני חושב שמאוד חשוב במצב כזה, באמת ההכלה והחיבור וההקשבה, קודם כל, והכבוד, החזון של כל אחד מביא. והשלב הבא, יהיה אולי לקחת את החזונות האלה, ואיכשהו, וליצור מהם חזון משותף. אז שוב, לעצור, ואולי, ולנשום יחד, ולהתחיל דיאלוג. שבו מייצרים חזון משותף, ומה חשוב לנו כמשפחה. ואפשר אפילו לשאול את זה, אוקיי, אז נשום יחד ונשאל את עצמנו רגע, מה חשוב לנו כמשפחה? מה הלב של המשפחה, אם תרצי? יש כל מיני... ככה, זה לא משהו שאני עושה עם אנשים הרבה, אני לא כל כך עובד בדרך כלל ככה עם משפחות או זוגות, אז זה פחות ה... דברים שאני עושה הרבה, אבל יש כל מיני תהליכים, אפשר גם לעשות תהליכים בפסיכות דרמה, או כל מיני תהליכים דומים, שיביאו לידי ביטוי בעצם את הרצון המשותף, ויעזרו לעזור את החזון המשותף בעצם, ולהרכיב חזון משותף. מעולה. מה שאני תמיד אומרת להם זה שזה לא בהכרח שיש סתירה בין החזונות. אפשר לעשות שילוב שלהם. זאת אומרת, אם הילד רוצה לעשות צניחה חופשית, והאימא רוצה לתת לו את הערך של אומץ, אז זה יכול להתחבר ביחד. אוקיי? זה לא בהכרח סותר. ובאמת, גיליתי שאחת המומחיות שלי זה לדעת לחבר את הדברים, לעשות את החיבורים האלה, של אין בעיה, אתה אוהב לבשל, אז בואו נחבר את זה לערך שהאימא רוצה לתת, נגיד לעצמאות או ליצירתיות או משהו. בדיוק, כי מה שיפה בערכים, שיש המון דרכים ליישם אותם. ליישם אותם, בדיוק. ולא תמיד אנשים יודעים לתת לזה את השם, כאילו לתת את הייחוס של התכונה, לפעילות שהם עושים.
ופה המקום שלי של לדעת ולשים את הזרקור על, על איזה ערך הרווחנו פה מהתכונה הזאת, איזה ערכים הרווחנו מהמשימה הזאת. וזה בעצם מה שאני עושה בתוכנית הזאת, במועדון של השנת מצוות, שאני עוזרת להם לקחת את המשימות שהם גם ככה רוצים לעשות, ולתת לזה את ה... לייצקת בזה את הערכים, או לקחת את הערכים שהם רוצים לעשות, ולהלביש על זה משימות. זה מה שאני יודעת כן. לעשות. יש פה... אני, שואל, ש... אני אגיד שאחד הדברים שאני מאוד מאמין בו, זה מסגרת. וכשאנחנו רוצים לעשות משהו, אנחנו זקוקים למסגרת שתלווה אותנו, שתיקח אותנו, שתעזור לנו להגשים בעצם, כי הרבה פעמים אחרת הדברים, בטח בעולם המאוד אינטנסיבי שלנו, עם האינסוף משימות ואינסוף דברים, אם אין מסגרת, הרבה פעמים דברים הולכים לאיבוד. והרבה ממה שאני עושה זה ביניי ליצור מסגרת טובה, ואני ככה, מה שאני מתרשם, מה שמספרת מהמועדון של שנות מצווה שלך, שהוא בדיוק מסגרת כזאת שלוקחת את האנשים יד ביד ונותנת להם, מייצרת מרחב וזמן ומשימות ומבנה את הדברים, כדי שגם ניצור חזון וגם אחרי זה לאט לאט נביא אותו לידי ביטוי יותר ויותר בחיים שלנו. ואני מסכים איתך שאנחנו כולנו כל כך זקוקים למסגרות כאלה. כן. יש פה שאלה בצ'אט של אסתי. האם אנשים פעילים חסרי סבלנות יכולים על ידי תרגול להגיע להנאה בקשיבות במקום האי סבלנות בתהליך שנראה ארוך למישהו סופר פעיל? אסתי, אולי אני אפתח לאסתי את המיקרופון שתשאל את זה? רגע, בוא נראה אם אני מצליחה... רגע, איך אני... איך אני מוצאת את אסתי פה בקהל, ואיך אני פותחת לה את המיקרופון, יש לך מושג? למצוא אותה זה דווקא חלק הקשה. אני אגיד, אני אענה על זה, אבל... קודם כל יש לי ניסיון עם המון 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 אנשים שהגדירו את עצמם ככה, ולמדו מיינדפולנס ותרגלו, ובאמת גילו שהם יכולים להיפתח לחוויות של רוגע ושלווה ושקט. אז באמת ניסיון מהמון אנשים כאלה, כך שזה לגמרי לגמרי אפשרי ובעיניי לכל אחד. אני כן אגיד שלפעמים זה דורש מאיתנו את המוכנות לפגוש את החוסר סבלנות, לפגוש את ה... אני רוצה לקום, אין לי סבלנות, ולשהות שם. ודרך זה שאנחנו, וזה יכול לקחת את זמן, זה לא בהכרח יקרה על הפעם הראשונה או הפעם השנייה, אבל הניסיון שלי שמי שמתמיד ומנסה ומתרגל, לפעמים זה קורה יותר מהר ממה שמדמיינים, לפעמים זה לוקח את הזמן, אבל בפירוש, עבדתי לאורך השנים עם המון אנשים שהגדירו את עצמם ככה, ואיך מישהי פעם אמרה, וזה היה באמצע... אחד המבצעים שהיו בעזה, אני חושב, שהיו אפילו, לא היה קורונה, היה טילים. לא סימפטי בכלל. והיא אמרה, בסוף של יום תרגול מדיטציה, היא אמרה, מצאתי שקט אפשרי. ובתוך כל הבלגן שיש עכשיו, מצאתי שקט אפשרי. זה משפט שממש נשאר איתי, וגם מי שתזזיתי ורגיל להיות היפראקטיבי, הרבה פעמים מגלה את זה, ולפעמים הוא מגלה שאוקיי, אולי לפעמים פחות מתאים לי המדיטציות ארוכות, אבל יותר הקצרות, וכן המדיטציות הקצרות עוזרות מאוד גם לאנשים. אבל כן אפשר גם, אפשר, אנשים עברו דרך התזזיתיות כדי לגלות את הערך ואת התועלת שהם מקבלים משקט ושלווה. וזה שקט ושלווה, אני חושב שלווה זה ערך... שלפעמים בחברה שלנו לא מקבל מספיק מקום, לא מוערך מספיק. כאילו, אנחנו עסוקים בדוינג, בלעשות, בלהשיג, ושיהיה לי וכל זה, ומפססים את החשיבות העצומה של רוגע ושלווה בחיים שלנו. ושאפשר, יש כלים פשוטים, משימים, עובדים, מוכחים, כדי לחוות יותר רוגע ושלווה. ושזה... יש איזו השפעה דרמטית על איכות החיים. אז ניר, כבר, קודם כל, לא להאמין, אבל אנחנו כבר שעה וחצי פה.
כן, אני אגיד, אגיע לכם בסוד ששביתי, אמרה לי, בוא נדבר חצי שעה כזה. לגמרי, וזה כאילו, אני פשוט מסתכלת על השעון, אמרתי, וואי, שעה וחצי. לא הרגשתי. אז כבר דיברת על זה שיש כלים, אז תספר על המועדון שלך ועל איך אפשר לקבל באמת עוד כלים. אז אני אספר קצת על המועדון, והרבה ממי שאני רואה פה הם חברות במועדון שאנחנו נפגשים, הנה מרים עושה לי ככה, מוותיקות המועדון, נמצאת פה מפליטי מההתחלה, ממש מההתחלה, עוד מלפני שהיה מועדון. אני אספר ככה, אני מציע היום שתי דרכים עיקריות ללמוד מיינדפולנס. הדרך הראשונה נקראת קורס המיינדפולנס האינטרנטי, או קורס המיינדפולנס האינטרנטי ללמידה עצמית, וזה קורס שמוקלט סרטוני וידאו, שהוא לפי התכנים של קורס המיינדפולנס להפחתת מתחים, זה קורס שנחקר בצורה אינטנסיבית בעולם, עליו נעשו מרבית המחקרים המדעיים על מיינדפולנס, אלפי מחקרים שהראו את התועלת שלו, ובו בעצם לומדים את שיטת המיינדפולנס צעד אחר צעד, בקצב, כל אחד בקצב שלו, ואנשים שפה, ויש להם אולי קצת פחות פניות, אבל כן רוצים ללמוד מיינדפולנס ולהתחיל להכיר את זה, אז מאוד יכול להיות שהקורס הזה יתאים להם. אבל מה שקרה, שבסגר הקודם, לא להאמין שאומרים הקודם, אבל בסוף מרץ, כשנכנסנו, קיצר, כשהיינו בסגר הקודם, בהתחלה הצעתי את קורס המיינדפולנס המוקלט, וגם דרך אגב הוא מוצא היום בתשלום לפי היכולת, כי חשוב לי שכל אחד יוכל להצטרף, כי בעיניי מיינדפולנס זה ממש כלי בסיסי בתקופה כזאת, ואני יודע שגם אנשים לפעמים נמצאים במצבים כלכליים מזויים, אז באמת אני מאפשר לכל אחד להצטרף גם לזה וגם למועדון בתשלום לפי היכולת. אז התחלתי להציע את זה, ואז אמרתי, אני רוצה אבל להציע יותר, והתחלתי מפגשי זום. למעשה, המפגש הראשון שעשיתי היה בדיוק הנושא שדיברנו היום, על שלושת המוחות, והיה מפגש מדהים, ואנשים ממש ככה יצאו בחוויה עוצמתית, וגם אני יצאתי בחוויה מאוד עוצמתית, ואז אמרתי, טוב, אז בואו נעשה עוד. ופשוט התחלתי כל יום, כל יום הייתי עולה לזום של שעה, שעה וחצי, עם מגוון נושאים במיינדפולנס במובן הרחב. בשלב יצרתי איזושהי תוכנית שבועית, וככה, וזה גם היה בתשלום לפי היכולת, וכל מי שרוצה מצטרף, ועשרות אנשים נהנו מזה, וקיבלתי אינספור פידבקים על כמה שזה שינה לאנשים את חוויית הסגר, והסגר הפך להיות מדיכאון ובדידות ולבד, לחוויה מעצימה ומרחיבת לב, ושיש פתאום שקט ושלווה, ואפשר ליהנות ממנו. והמשכתי בזה ככה, בצורה הזאת המאוד חופשית, שכל מי שרוצה מצטרף עד סוף מאי. ואז אמרתי, טוב, אם זה עושה כל כך טוב לאנשים, יש פה משהו שלא צריך להישאר רק בסגר, ויכול להמשיך גם אחרי. ובעצם בראשון ביוני פתחתי את מועדון המיינדפולנס בזום, שבו מדי יום יש פעילות מיינדפולנס. אז אני מעביר שם את קורס המיינדפולנס בגרסת זום, קורס שבעבר אנשים שילמו 1,850 שקלים, עבור הקורס הזה שנמשך חודשיים, קורס מעולה. כן, זה אותו קורס אינטרנטי, אבל בזום יש יותר זמן, והגרסה יותר מעמיקה. והיום זה בהרשמה למועדון ב-200 שקל לחודש, אז זה סכום מגוחך, אני חושב, אבל, וגם זה אפשר לפי היכולת, אם מישהו עכשיו יגיד, אני בחל"ת, אין לי כסף לכלום, אז כמה שרוצים. העיקר שתבואו ותשתתפו ותיקחו את הכלים האלה לחיים. וגם מימי שני בערב, יש בבוקר גם מחזור נוסף של הקורס מיינדפולנס בזום, בימי שני בערב מדיטציה לפני השינה, בימי שלישי מפגש שאני קורא לו סיכום יום, התבוננות ביום שהיה לי, ומדיטציה לפני השינה. בימי רביעי היום היה לנו בשבע עד שמונה וחצי, מפגש של שאלות ותשובות, היה מפגש, וואו, כל כך מרתק, כל כך שיתופים עמוקים, עבודה, לפעמים אנשים משתפים ואני גם עושה איתם איזושהי עבודה ושואל שאלות, כמו שחווית עכשיו, יכול להיות אמביט, יכול להיות משהו אחר,
מגוון שיטות ככה שלמדתי, ואני מוצא את ה... מחפש את הדרך ללב של כל אחד, ומה שיקדם כל אחד במקום שלו, הוא נמצא בו. יש פה תגובה בצ'אט. מרים, נכון? הפכנו למשפחה מלוכדת כשניר מוביל ומלכד בידיעותיו. כן, אז באמת לאט לאט המועדון הפך להיות ממש משפחה, כי אנחנו נפגשים הרבה, כן, לא כולם מצטרפים כל יום, חלק מצטרפים פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, כל אחד מה שמתאים לו, בהתאם לעומסים, בהתאם למה שאפשר, אבל כן, לאט לאט נוצר קשר, יש קבוצת וואטסאפ של שיתופים וצ'אטים למי שרוצה, אז גם שם יש הרבה אינטראקציה, יש עבודה גם קצת בחדרים, בקבוצות קטנות שמאפשרת יותר היכרות, ואני חושב שדיברנו על הבדידות שיש בסגר, אז גם אני מנסה ליצור פה ממש קהילה, ותחושת יחד וחברויות חדשות שנוצרות ממש. יש בימי חמישי ושישי, יש סדנה, כן, אותה סדנה שהיית בה, זה בעצם, יש נושא שאני קורא לו להזין את הלב. בימי חמישי ושישי כל פעם יש רובד אחר בנושא הזה, זה היה קורס שנתי שפיתחתי, שנקרא להזין את הלב, כמו שתבינה, הלב מאוד חשוב לי, אפילו לילד שלי הקטן קראתי לב. וסדנה שנקראת להזין את הלב, ובה אנחנו כל פעם לוקחים נושא אחר, זה חמלה, זה סליחה, זה הודיה, ומעמיקים בו מאוד, לפעמים לוקחים כל נושא כזה לחודש, ולכל נושא יש גם תרגולים מדיטטיביים, ולמידה של המדע מאחורי זה, באמת משהו מאוד מאוד מקיף. אז באמת בסגרת מאוד מאוד מקיפה, אז מי שרוצה ללמוד מיינדפולנס לעומק, אני בפירוש ממליץ מאוד על המועדון, אני חושב שהוא, אני חושב שזה אחד הדברים שאני הכי גאה בהם בחיים שלי, שיצרתי בחיי בהקשר הזה, שבאמת אני מרגיש שזה יוצא דופן בכמה טוב שזה עושה לאנשים, וזה גם, אני מקבל כל הזמן את הפידבק הזה מאנשים. איך מצטרפים? אז קודם כל אני אשלח לכם פה בצ'אט, קישור, אפשר פה לשלוח, טוב, מעניין, אפשר לכתוב רק עלייך, אני רואה. רק אליי? מעניין. בדרך כלל, כן, כי בדרך כלל אפשר לכתוב לכולם. אז אני אפילו לא יודעת איך אני עושה את זה, רגע. רגע, הנה. עכשיו אתה יכול, נראה לי. נכון, הנה, עכשיו אני יכול. אוקיי. אז אני שולח בצ'אט למי שרוצה קישור למתנה, שיש בה מדיטציה מודרכת ומדריך, ואני חושב ששבית גם תשלח לכם את זה מחר במייל. אני אשלח את זה גם במייל, וזה גם יהיה, אני אעלה את ההקלטה ליוטיוב, אז זה גם יהיה ביוטיוב, בהערות שמה של למטה. אז מצוין, אז זה מדריך על מיינדפולנס ועל כלים להפחתת סטרס בשיטת המיינדפולנס ומדיטציה, ויש שם גם באחד המיילים מקבלים את מדיטציית השלוש דקות, מודרכת, מדריך ממש ממש מעולה ומומלץ, אני כל הזמן מקבל עליו מחמאות, והוא בפני עצמו הוא עוזר לאנשים, אז ממש שווה להיכנס אליו ולראות ולתרגל את המדיטציה. מי שיש לו קשיי שינה, אז המדיטציה היא טובה גם לחיבור לגוף, אבל, ולהרפאיה של הגוף, אבל גם נהדרת לפני השינה. מי שאמרה לי הפעם הזה שזה יותר טוב מכדור שינה. אז הנה, מרים מהנהנת. ואני מזמין אתכם קודם כל לקבל את המתנה. ומשם כבר אתם תראו שאני יש למטה תמיד במיילים שלי קישורים לכל הפעילויות, ואני באמת באמת ממליץ גם על המועדון, למי שזה מתאים, וגם על הקורס האינטרנטי, שתיהם פעילויות, שניהם מאוד מאוד משמעותיים. וגם אני מזמין אתכם להעביר את זה הלאה, כן, כמו ששבית ביקשה, להפיץ הלאה את הטוב, להעיר את האור, לשלוח את המדריך הזה לעוד אנשים. אני אגיד שהרבה, לא כל האוכלוסייה במועדון, אבל הרבה מהמשתפים במועדון
הם אנשי והאוכלוסייה שהכי הכי קשה לה עכשיו. זו אוכלוסייה של אנשים קצת יותר מבוגרים, שגם יותר בבדידות בבית, גם אין להם עבודה שתעסיק אותם, אז גם להיות לבד בבית וגם אין לך לכאורה את העבודה שתמיד העסיקה אותך הרבה פעמים. וגם הבריאות כבר לא בשיאה כמו שהיא הייתה פעם, והחששות מאוד גדולים. אז דווקא, אז לפעמים אפשר להעביר את זה להורים שלנו, וימצאו בזה מסגרת מאוד טובה, המסגרת של המועדון. מיינדפולנס הוא כלי עוצמתי, והוא חשוב בכל גיל. אז באמת אני ממליץ בחום בחום. להצטרף למועדון, להצטרף לקורס, מה שרוצים. וכמובן, ככה מתוך מה ששמעתי, גם ממליץ מאוד על המועדון במצווה שלך, כי זה נשמע לי... הבן שלי עוד אותו נכנס לגילאים האלה, עכשיו הגדול שלי, בן 11, נדב. וזה נשמע מועדון מרתק ורלוונטי מאוד. כן, תודה, אני מאוד, כן, אתה גאה במועדון שלך, אני מאוד גאה במועדון שלי, שהוא עכשיו רק בחיתולים, הוא רק ממש בהשקה, אבל אני כבר עובדת גם על התרגום שלו לאנגלית. שאלו פה אם אני אשלח את הקישור למתנה שלך במייל, אז כן, אני אשלח את זה במייל. ואני ממש ממש אשמח, אני גם כן משתפת עכשיו עם הקישור לדף שדרכו אפשר להירשם למועדון שלי. למועדון של השנת מצוות, המועדון הזה מיועד להורים, אבל רוב התכנים שם מוקלטים מראש, וכל התכנים המוקלטים מראש, מאוד מתאים גם לראות, לצפות בהם יחד עם הילדים, שיש שם גם תיאוריה על הערכים עצמם, וגם סיפורים על אנשים עוררי השראה שקשורים לערך של החודש, כל חודש אנחנו לוקחים ערך וחוקרים אותו מכל מיני זוויות, אז גם יש שם סיפורים על אנשים מעוררי השראה, וחלק מהאנשים אני גם מראיינת, מי שאני יכולה. אז אני ממש ממש אשמח שתעזרו לי להפיץ את זה ולפרוץ גבולות עם הדבר הזה. כרגע הוא בעברית, בקרוב הוא... ממחר אני מתחילה, הוא יתחיל להיות באנגלית גם, כאילו אני כבר עובדת על התרגום שלו, אז אוטוטו גם יהיה באנגלית. שזה גם מלחיץ אותי, כי זה ממש לא אזור הנוחות שלי אנגלית. אבל אני... זה ממש לפרוץ גבולות. ממש לפרוץ גבולות. זה חלק מהפרפרים בבטן, זה באמת לצאת לגמרי מאזור הנוחות שלי. אני יכולה להגיד לך שלפני שנה, כשהם אומרים לי, כן, תעשי זום, תעשי הרצאה, תעשי דבר כזה, זה בכלל לא היה לי בתודעה, שיש לי מה להגיד לפני קהל גדול. וקודם כל, הקורונה שינתה את זה לגמרי, והעברתי מלא הרצאות במהלך הקורונה על כל מיני תחומים. ואחר אגב, יש לי הרצאה שהעברתי אותה בחינם, ואני ממשיך להעביר אותה בחינם, על איך לפתור את השבצי היגיון. ובזכות זה יש לי קבוצה של פותרי תשבצי היגיון, שאנחנו פעם בשבועיים נפגשים ופותרים ביחד תשבץ. אז כל הקהל פה, שאם אתם מחפשים מה לעשות עכשיו בתקופה הזאת, אז תכתבו לי ואני אכניס אתכם, יש לי קבוצת וואטסאפ שקטה של פתרון תשבצים, ואני אעלה, בקרוב אני אעשה עוד הרצאה של איך פותרים תשבצי היגיון. אז זה גם כן... נורא נורא כיף, זה פשוט חלק מהדברים שכיף לי לעשות, אז אני עושה אותם. נהדר, וזה גם משהו שאני חושב שמאוד מפתח את הראש, וזה גם משהו ש... הקשרים האלה, דיברת על הקשרים, זה בדיוק זה, החיבורים החדשים בראש, שעוזרים למנוע אלצהיימר בין השאר, אז זה בדיוק זה. שואלים פה למה רק לשנת מצוות. התכנים האלה מתאימים לכולם, אתם באמת יכולים, אני בטוחה שכל מי שיתחבר לזה יקבל הרבה מאוד ערך. אני רוצה, אני, כמו שאמרתי לכם, המטרה שלי זה לגדל את דור המנהיגים של העתיד. לא נעים לי להגיד, אבל אנחנו כבר דור העבר. אני רוצה לגדל את מלמטה. אבל גם ההורים וגם הסבים והסבתות מוזמנים להתחבר ולקבל הרבה הרבה מאוד ערך וידע והעשרה
ולהכניס משמעות לחיים. זה פשוט כאילו, כמו שאני רואה את זה, כל עשייה שלנו, אם אנחנו שמים בה את הכוונה, אז היא יכולה להיות משמעותית וערכית. ואני אפילו ככה משהו שעולה לי, שאולי לפעמים אפשר שזה יהיה פעילות של סבא וסבתא עם הנכד או הנכדה. זה לגמרי. קודם כל, המועדון הזה מדבר גם על משימות שאנחנו עושים עם סבא וסבתא. זה לא רק נשאר בתוך המשפחה. אני מדברת שם הרבה על איך, על מה אנחנו, על מעגל המשפחה. יש לנו שם כל מיני מעגלים. אני מדברת על מעגלים שמקיפים אותנו, והמשימות נוגעות בכל מיני מעגלים. אז מעגל המשפחה הוא המעגל הכי חשוב. וחלק מהדברים שאני אומרת זה ש... אפשר לעשות משימה עם סבתא ומשימה עם סבא, מכל צד כמובן, ומשימה עם הדוד ומשימה עם הדודה, ומשימה עם אמא ומשימה עם אבא ומשימה עם האח. כאילו, באמת לשלב את כל המשפחה בפרויקט הזה של השנה, וברגע שכולם מגויסים, אז גם הרבה אומס יורד מההורים. זה חלק מהעניין. וגם יש פה, זה פרייסלס, לצאת ליום כיף עם סבא, פשוט זה, עשיתי, יש לי כבר 3 ילדים שהם כבר אחרי השנת מצוות, יש לי 4 ילדים סך הכל, המויקנית האחרונה נשארה בבית, היא בת 8, 1 בצבא ו2 בפנימיה בשדה בוקר, אז כבר, יש לי כבר הרבה ניסיון בשנת מצוות, אז לצאת נגיד עם סבא ליום כיף בירושלים, ולהכיר את השורשים, ולהכיר, לגעת גם במעגל המדינה, זה משהו ש... אי אפשר לתמחר את זה, וזה זיכרון שישאר לנצח. זה משהו ש, אתה יודע, נצרב בתאים. אז באמת, כאילו, כל הדברים האלו, או לעשות עם סבתא, לבשל עם סבתא את המאכל המסורתי שסבתא שלה בשלה, ושסבתא של סבתא, כאילו, זה להתחבר לשורשים. איכן אני מפורסמת, אז קודם כל, כל מי שפה היום, אני חושבת, נכנס לרשימה תפוצה שלי, אז אתם תקבלו מיילים ואתם תראו את הדברים שאני עושה. ואפשר למצוא אותי בפייסבוק וביוטיוב ובגוגל, בשביל החוויה, שווית ליפשיץ, בשביל החוויה, אתם תגיעו לדברים שלי, זה... כאילו, באמת, אני, כאילו, אומרים כאילו, אם היית זוכה עכשיו, אתה יודע, מיליון דולר, 10 מיליון דולר, מה היית עושה? הייתי ממשיכה לעשות את מה שאני עושה. רואים את זה עליי, כאילו, זה, ההתלהבות היא... לגמרי, רואים. כן, לגמרי. 13 שנה שאני עושה את זה, ואתה רואה, אני עדיין בוכה, בסוף כל אירוע אני בוכה, עדיין מחוברת ללב. לגמרי, ממש מרגישים, ממש כן. מרגישים. אז זהו. כן, מהלב, בדיוק, אומרים לי, הנה, יש לי פה כמה תגובות, אני רבה חילונית מוסמכת, שמחה מאוד לדעת שיש כמוך. איזה כיף, תודה, טלי. כן, זהו. מיר, המון המון תודה. זה היה מפגש מרגש ופותח לב לגמרי. והקלטה, אני אעלה את ההקלטה עכשיו ליוטיוב, שאלו אם יש גם דתיים, בטח, חצי מהקהל שלי הם דתיים. עכשיו, זה נורא מצחיק, אני עושה, יש לי כל מיני מסעות של הורי וילד, יש לי מסע גיבורות שאני עושה, שיש שם גם סבתא, הרבה פעמים סבתא ונכדה מצטרפות, לצערי המסע הקרוב היה צריך להיות בסוכות, והוא שוב נדחה. אז... היה איזה אירוע גדול של דתיים, שהיה 50 נשים דתיות, לקחו את כל הנשים של המשפחה, 50 נשים, לא היה שם אף גבר באירוע הזה, וזה היה בת מצווה לנועה, ושם אנחנו עוברים מתחנה לתחנה, בעקבות נשות מופת וזה, והם אומרים לי, אבל מה, גם חילונים עושים את זה? זה תמיד מצחיק אותי, ובאמת 50% מהקהל שלי זה הדתיים, ואני מדברת ערכים, וערכים, זה לא קשור לדת או לא דת, הדת שלנו היא מאוד מאוד ערכית, אני מדברת גם על הדת, אני מאוד מחוברת, אני מחוברת ליהדות, אני לא מחוברת לסממנים, לאו דווקא מחוברת לסממנים החיצוניים של קהילות כאלה ואחרות,
אבל אני מאוד מחוברת למהות של היהדות ושל הדת שלנו, שהיא דת בזמנו הייתה מאוד מתקדמת ומאוד מאוד דרכית, שדואגת לחלשים ועם כל החוקים הסוציאליים. אז לזה אני מחוברת, לערכים של הדת שלנו אני מחוברת. זהו. אני יכולה לדבר, שנה אני יכולה לדבר. כן. נראה לי שאנחנו נסיים, אנחנו אוהבים לסיים ככה בלב כזה. אז אני מציע שנעשה לב בידיים, בזכות מרים שהתחיל את המסורת הזאת בסיום של מפגשים של המועדון. ונאחל לכולנו לילה טוב, ליל מנוחה, והרבה הגשמה. של הזיהוי של החזונות שלנו והגשמה של החזונות שלנו. ושתהיה שנה טובה וגמר חתימה טובה. תודה רבה רבה שהזמנת אותי, גם אני נהניתי מאוד מאוד מאוד. מעולה, איזה כיף. ווין ווין, זה הכי, זה העתיד. ווין ווין. לגמרי. ביי ביי, לילה טוב. לילה טוב, ביי ביי.